עת התושבים שנותרו באצבע הגליל הוקפצו הבוקר למרחבים המוגנים בשל הזקות וחשד לחדירת כלי טייס עוין מלבנון. באזור קריית שמונה נשמע פיצוץ אז. בתוך דקות התברר שהזקות הופעלו בשל שיגור רקטה לעבר מוצבי צהל ברכס רמים. לא היו נפגעים. צהל תקף את מרחבי השיגור בארטילריה, כלי טייס תקפו בעומק לבנון. לפי צהל זו התקיפה העמוקה ביותר במלחמה הזו, כ-40 קילומטרים מישראל. בין היתר הותקפה חוליית מחבלים. בלבנון דיווחו שמדובר בחקלאים. רגע לפני שמנהיג חיזבאללה חסן נסראללה עלה לנאום, נורה מטח של רקטות ופיצצות מרגמה על מוצבי צהל בארדוב. נוסף על כך ירה חיזבאללה טילי נונטט על מוצב צהל ליד מטולה. אנחנו למרה האולה في תאריך المقاومه في לבנון نستخدم المسيرات الهجوميه الانقضاضيه فعلوها الاخوه قاموا بها قبل ايام وقاموا بها بالامس ايضا وايضا على مستوى نوع الصواريخ التي دخلت قبل ايام في المعركه واليوم ايضا تم استخدام هذا النوع من الصواريخ التي نسميها البركان والتي تستهدف بها المواقع البركان صاروخ زنت المتفجرات الموجوده فيه ما بين 300 كيلو الى 500 كيلو يعني نصف طن الزكاه وفله بكبري بشل خشاش لخديرات كليتا ايسوين واي الكلي نصبا بشمع الجليل المغربي كفي شتئد بيسان ويورات بيد لخمه الهغنه الهويريت لو هيو نفجאים שני כתבה ממחרים יורטו מעל שטח לבנון הזקות הופעלו גם במנות נווה זיו ועבדון בגליל המערבי, יישובים שתושביהם לא פונו במסגרת פינוי קו העימות ומתחננים כבר חודש ימים שיכללו גם אותם במהלך. אנחנו נשארנו בעצם בין הפטיש לסדן. אנחנו מצד אחד לא מפונים ומצד שני באזור מסוכן ביטחונית להיות בו. אתמול שיגר חיזבאללה שלושה כלי טייס זעירים לגליל העליון. אחד התרסק אל תוך כוח צהל. שלושה חיילים נפצעו, שניים קשה. כלי טייס אחר יורט מעל עמק החולה בידי ההגנה האווירית ואחר יתרסק בשטח פתוח. هناك بعض الاعمال التي لم نعلن عنها سابقا منها الادخال اليومي لمسيرات الاستطلاع الى شمال فلسطين المحتله وبعضها يصل الى حيفا الى عكا الى صفد الى طبريه. בצהריים ביקר שר הביטחון יואב גלנט בפיקוד הצפון ושלח מסר מאיים למי שיושבים מעבר לגבול. אני כבר רואה את האזרחים של עזה הולכים עם דגלים לבנים לאורך החוף ונעים דרומה. וחיזבאללה, אם הוא יעשה טעויות מהסוג הזה כאן, מי שישלם את המחיר זה קודם כל אזרחי לבנון. מה שאנחנו עושים בעזה אנחנו יודעים לעשות בבירות. חמישה שבועות למלחמת חרבות ברזל, הצפון עמוק בפנים, והסוף אינו נראה באופק.